חדשות ספורט יום ראשון 21 ביולי, היום נבחרת ישראל לעתודה תתמודד בגמר אליפות אירופה לנבחרות עתודה בכדורסל מול נבחרת ספרד בהיכל שלמה, שעה 8:30 בערב, שידור ספורט 5. אתמול נבחרת ישראל ניצחה בחצי הגמר 81-70 את צרפת, וישראל כאמור העפילה לגמר. השידור היום 8:30 בערב, שידור ספורט 5, היכל שלמה המשחק. כדורגל, מכבי תל אביב זכתה אתמול באלוף אלופים ניצחון 1-0 על בני יהודה משער של שוינפלד. היום במשחק של הקבוצות האירופאיות, מכבי חיפה מול הפועל באר שבע בשעה 8:30 בערב. כדורגל, קבוצה רומנית הפסידה אתמול ברומניה 0-2 להפועל חיפה. כדורגל, ביירן מינכן ניצחה במשחק הכנה 3-1 את ריאל מדריד. כדורגל, סן מנחם חוזר להתאמן בקבוצת מכבי חיפה. עבד אל חמיד ישחק בסלטיק. קבוצתו של ערן זהבי אתמול גוונצ'ו R&F הפסידה אתמול בליגה הסינית בדרבי הסיני של גוונצ'ו 0-5 לקבוצת גוונצ'ו אברגרנד. חדשות ספורט, המשך יום נעים ולהתראות.